להמליץ לאנשים שיגידו כן להודעה הזה, בלי לדעת למה אומרים כן, מוכנים לכל דבר. אני כותב את ההודעה, בוא נראה מי משיב ומי מגיב. אני מחפש 10 אנשים שיגיבו להודעה הזאת, ושיגידו כן, בלי לדעת למה, ועל מה הם אומרים כן. מי שמוכן, ומי שבאמת מוכן, אז שישיב להודעה הזאת. תודה רבה. בן ציון גלינסקי השיב הודעה, הוא אמר כן, אני רושם לו פרטים בהמשך. מי עוד? בוא נראה. יוני, יוני בן דוד אמר שהוא יכול, צריך שיהיה לו חופש. לא. מי שאומר כן מרוויח. תתחיל להגיד כן. מי עוד? בוא נראה. ועכשיו אנחנו באים לבחון את זה. מי מוכן ומי לא מוכן. לצד הבא שאני הולך לתת לכם. אני הולך להיות מעניין. טנקום שלח לי, שלח לי איזה לחץ, הוא שלח לי כן. הכנתי פה מעטפות לכולם, בכל מעטפה יש כל מיני שוברים, ויש פה סוג של משחק שאנשים צריכים לבצע כל מיני משימות, יש פה רשימה של משימות, וגם הדבר של הסמיילי שלי שכל אחד לא יהיה נוח לו, אבל אין מה לעשות, זה חלק מהמשחק. בקיצור, הולך להיות מאוד מעניין, מאוד אתגרי, ואתם הולכים לראות מה יהיה. אני פה בדרך עם אריה לייב, בדרך לערב המדהים שהוא הולך לעשות פה. להודות לו שהוא הגיע, אפילו שהוא לא יודע למה הוא מגיע לפה. מה זה השטות הזאת? כאילו, אני מתחיל להזמין אנשים למסעדה ואוכל ותראי איזה פינוקים יש פה. עשיתי את הערב הזה בשביל כל אחד ואחד שיושב פה. מה? מה זה כל אחד ואחד שיושב פה? הוא כוכב בפני עצמו, והוא מיוחד בפני עצמו, ומגיע לו, יותר מערב הזה מגיע לו, וכי כל אחד שיושב פה בעצם, וחצי מהאנשים פה יושבים פה בגלל שלפני שבוע אני פרסמתי סרטון. אמרתי, כל מי שאומר לי כן לסרטון הזה, יגיד כן, ולא ידע למה הוא אומר כן. אין מילים, באמת, תודה. אין לי יודע מנשה, איזה ערב. היה לנו ערב מדהים, וואו, תודה רבה. אנחנו מפליגים הביתה אחרי אירוע. היה פשוט אירוע מושלם. שתדעו לכם, אריה לב עשה משהו פצצה. שיהיה הכל נחס רוח.